ראיתי ש... זאת אומרת, דיברנו פה הרבה על תמיכות והתקשרויות, וראיתי שכמה גבות הורמו, אז אני רוצה רק, שזה בדיוק על העסק שבו אנחנו מתמקדים, אז אני רוצה רק לשפוך קצת אור על הדבר הזה שבו אנחנו מתמקדים, ולמה אנחנו חושבים שזה דבר שיש בו הרבה מאוד פוטנציאל. אז כמו שראינו קודם, וכמו שאנחנו יודעים, אנחנו משלמים מיסים, המיסים האלה הולכים להכנסות המדינה, שמרכיבים 430 מיליארד שקל, משהו כזה, נכון? והבועות שראינו קודם בפרויקט המדהים של מפתח התקציב בעצם מראות לנו איך זה מתחלק בין המשרדים, בין התוכניות. אנחנו יודעים טוב איך זה משתנה לאורך השנה, כמובן בעזרת כל הפרויקט הזה. מה שאנחנו עדיין לא יודעים להגיד טוב, זה בסופו של דבר לאן הכסף הזה הולך. זאת אומרת, איפה הכסף? ובאופן יותר ספציפי, למי הכסף הזה הולך? אז פה צריך לחדד ולהבין שתקציב המדינה הולך או לשכר, למשכורות לעובדי מדינה, או שהוא הולך לגופים חיצוניים, כל מיני דרכים פורמליות, מכרז, פטור ממכרז, תמיכות, אבל בשורה התחתונה זה כסף שהממשלה מעבירה לגופים חיצוניים, כמו חברות פרטיות, כמו עמותות וכמו גופים אחרים. עכשיו, לפעמים אנחנו קוראים לזה מיקור חוץ, לפעמים אנחנו קוראים לזה הפרטה, נכון? וזה נורא מציק לנו, למה המדינה מעבירה את זה לאנשים אחרים. לפעמים, כמו שאנחנו יודעים לאחרונה, זה כרוך באיזשהו בית של פרשת שחיתות. הכסף מועבר במסגרת איזשהם יחסים שהם מותקינים. לפעמים זה סתם בזבוז, המדינה קונה דברים שאנחנו חושבים שזה בזבוז, כמו נגיד קלידה. סוללות. איך? סוללות. למשל. לפעמים זה משהו שהוא נחוץ, אבל פשוט מאוד שילמו עליו מחיר מופקע, וזה מעצבן אותם, כי זה בזבוז כספי ציבור. ולפעמים, פשוט מאוד הכסף הזה מועבר שוב ושוב ושוב לאותם אנשים, שהאנשים האלה הם קרובים לצלחת. אנחנו רואים את זה הרבה למשל במקרים של יועצים, סוחרים יועצים מאוד מסוימים ומתקשרים איתם שוב ושוב ושוב. אז מכל הסיבות האלה זה נורא נורא חשוב לפקח לאן הולך הכסף, לאיזה גופים הולכים הכסף. עכשיו, איך אנחנו מפקחים? ופה אני רוצה להציע משהו שאולי הוא קצת חורג אולי מהמחשבה של חלק מהדברים שאנחנו עושים פה. כשנכנסתי ראיתי שהסלוגן של הסדנה זה לדעת להשפיע. אז אנחנו בעיקר מתמקדים בלדעת, נכון? אנחנו משקיפים את זה לציבור, ולהשפיע, לפחות לתפיסתי, אנחנו צריכים להשתפר. ואני רוצה להציע כאן איזושהי גישה איך אנחנו משפיעים. אז להציג משהו לציבור זה דבר נורא נורא חשוב למקבלי החלטות, אבל אנחנו רוצים, כדי ליצור אימפקט, כדי ליצור אפקט, כדי להשפיע, אז אנחנו רוצים לתת איזשהו ערך מוסף, וזה לאפשר לעיתונאים לסקר את זה. זאת אומרת, ליצור משהו שעיתונאים ירצו לכתוב עליו בעיתון, מתוך הרגשה. שאם זה משהו שיסקרו אותו בעיתון, אז אנחנו נוכל להשפיע, אנחנו נוכל למנוע התקשרויות לא טובות, אנחנו נוכל להרתיע את מקבלי ההחלטות מחר מלהתקשר בדברים שהם לא רואים. אחר כך הם לא רואים את התשובה, העיתונאים. איך? העיתונאים מוטים. אוקיי, אז אנחנו יודעים שיש לנו בעיות בשוק התקשורת העיתונית ושצריך לקחת אותם בחשבון, וצריך גם קצת להיכנס, פה קצת צריך להיכנס לראש של העיתונאים, יש פה עיתונאים? אוקיי. אנחנו גם אחר כך נגיד, אנחנו נשמח להיעזר באנשים שתראו גם בעיתונות. אבל מההיכרות שלנו עם עיתונאים, אז קודם כל העיתונות יש לה חוקים משלה, יש דברים שהם מעניינים, יש דברים שהם לא מעניינים, ותכף אני אגע בזה. ודבר נוסף, אנחנו יודעים ואנחנו חייבים לקחת בחשבון שלעיתונאים אין משאבים ואין כסף ואין אנשים שעובדים איתם, ולכן אנחנו צריכים פחות או יותר להכיל אותם בכפית. בסדר? רוב היום מה שהם עושים זה הם מפרסמים דברים שיחצנים מאכילים אותם, אנחנו רוצים להיות היחצנים של הציבור, אנחנו רוצים לעשות יחסי ציבור לדברים האלה. עכשיו אני אתן כמה דוגמאות קצרות למה שאני מתכוון. תראו פה דוגמה אפשר להגיד יותר גדול? לא כרגע. אוקיי, אז דוגמה, זאת ישיבה, ידיעה מהשבוע שעבר, אני חושב, על מה הוציא משרד ראש הממשלה מיליונים, זה בעצם ידיעה שמספרת על התקשרויות של משרד ראש הממשלה ב-2014. מי כאן שם לב לזה באיזושהי צורה, בפייסבוק או בזה? תרימו יד. אוקיי. חלק קטן שמו לב, לא הידיעה הכי מעניינת, וסביר להניח שיום אחר כך גם שכחתי ממנה. למה? כי זה מספר לכם על משהו שקרה בשנה שעברה. זה כזה כמו דוח מבקר המדינה, זריקה, יום אחד אתם מתעצבנים ואחר כך אתם שוכחים מזה. אז כאן אנחנו רואים דוגמה אפילו יותר טובה. זוכרים את הסיפור עם הגלידה? שפרסמו שנתניהו קנה גלידה ב-10,000 שקל? אז קודם כל, כאן יש סיפור אחד ספציפי, כבר יותר מושך את העין, זה כבר יותר מדבר אלינו, ויש לי הרגישה שמשרד ראש הממשלה לא יעז עוד פעם לקנות גלידה ב-10,000 שקל, כי אנחנו נזכור את זה. עכשיו, זה דיווח על משהו שקרה שנה לפני. תדמיינו מה היה קורה אם היו מספרים לכם שנתניהו ביקש לקנות גלידה לא לפני שנה, לפני שבוע, היה לזה אימפקט אדיר, היה נוצר לחץ אדיר, ויכול להיות שאפילו היו גורמים לו לחזור בו מהבקשה. רק כדי להראות לכם שאני לא מדמיין, דוגמה קצרה, אני לא יודע מי מכן זוכר את זה, היה סיפור, מילואים ניקים שירתו בעמוד ענן,
מה שהיה לפני צוק איתן, ובוקר אחד גילו שביטלו להם את הבונוס. עכשיו הם עלו על זה בזמן, וישר אחרי שביטלו להם את הבונוס, הם עשו מהומה גדולה בפייסבוק, שהגיעה לעיתונות, זה נוצר באז מטורף, לדעתי הגיע לאיזה 10,000 שרים ולייקים וכאלה, גילוי נאות, הייתי הראשון השני שעושה שר, ככל שלי תעושם את זה. אתם יודעים מה קרה? זה היה ב-17/4. ב-18/4 הייתה ישיבה אצל משר הביטחון יחד עם הרמטכ"ל וביטלו את זה. למה? כי התקשורת הפיתה על משהו, על הברזל, בזמן שהוא היה חם. לא משהו שקרה לפני שנה, משהו שקרה אתמול. ואפשר לעשות ככה אימפקט מאוד מאוד גדול. ויש לי הרגשה שמשרד הביטחון לא יעז עוד פעם לקצץ את הכסף של המילואימניקים, גם בעקבות מבצע כזה. אז מה אנחנו צריכים בשביל לעשות את זה? עכשיו אתם בטח תגידו לי שאני מדמיין, כי מה שאנחנו צריכים זה דאטה שמתעדכן באופן יומיומי, ודאטה שהוא שלם. אז התשובה היא שיש כזה דאטה, וזה אתר מנהל הרכש הממשלתי, ששם משרדי הממשלה מעדכנים בכל יום את ההתקשרויות החדשות שלהם בפטור ממכרז. פטור ממכרז זה הליך שבו רוב ההתקשרויות בתכלס נעשות, למרות שזה כאילו חריג, איזה 70%, משהו כזה. עכשיו, הם לא עושות את זה כי בא להם, הם עושות את זה כי יש תקנות משנת 2009 שמחייבות אותם תוך 5 ימים לעדכן. אז בשורה התחתונה, הדבר הזה מעדכן כל יום סיפורים חדשים. ואנחנו רוצים שהסיפורים האלה יגיעו לעיתונות ויעשו את האימפקט. עכשיו, נכון, אמרנו לעיתונאים אין כסף, אין להם זה, ולכן מה שאנחנו צריכים זה לא רק להראות להם את ההתקשרות, אלא גם כמה שיותר לספר להם את הסיפור מאחורי ההתקשרות. רק כדי להמחיש לכם, בסדר? אופה, רגע. זוכרים את הגלידה? זה פורסם כאן. אם בזמן אמת מישהו היה רואה את זה, היה פותח את המסמך פה, הוא היה רואה שראש הממשלה מעדיף פיסטוק, והיה לזה אימפקט הרבה יותר גדול אפילו ממה שהיה לזה. אם מוציאים לו את הכפית מהפה. למה זה היה בפתור? סליחה על השאלה. לא זוכר. לא זוכר, היה שם איזה חריג. כן, איך אני חוזר למצגת? זה משהו בסגנון שזה הגלידה המועדפת עליו, משהו בסגנון. לא, לא, לא. יכול להיות שהוא מתקשר כמה פעמים. זה הגלידה היחידה. לא זוכר, שאלה טובה. זה גם פיסטוק סרבה. יכול להיות ש... את יודעת משהו? יכול להיות שהם פשוט לא יחסו לזה חשיבות שמישהו רואה את זה. לא, אבל למה בכלל זה עבר לליכטור? 10,000 שקל זה פחות ממה ש... היא עבר... אם מתכו 10,000 שקל, תעשי מחרב, את לא תצאי מזה. לא, אני מכוון שזה לא צריך לעשות טוב. סליחה, סתם. כי על כל 10,000 שקל שאתה רוצה תהיה טוב. טוב. אפילו לא צריך לעשות בו מחרב. אז אוקיי, אין לנו עדיין אתר, אבל יש לנו מוקפים שאנחנו רוצים בתקווה רבה שיעבור בסוף ההקאתון הזה למשהו חי. קופה קטנה. שיתעדכן באופן יומיומי, ושאנחנו מאוד מאוד חברי כנסת יהיו מנויים אליו וככה הם יתפקחו באופן שוטף. אז פה הנה דוגמה לאיך שאנחנו רוצים שזה ייראה. אז כאן מימין מה שאתם רואים בעצם זה את העדכונים של ההתקשרויות שהיו היום, ועל כל אחת מההתקשרויות... אפשר להגדיל? אוקיי, אז כל אחת מההתקשרויות כאן קודם כל אפשר לראות את כל המידע עליה, ויותר מזה אפשר לראות על אותו ספק את כל ההתקשרויות שלו עם כל שאר משרדי הממשלה לאורך זמן, ואת כל התמיכות שלו, ואת כל ההתקשרויות שלו שלא הושעו. בקיצור, במבט אחד, בגלל שאנחנו עושים אינטגרציה של כל הידע שלנו, רואים גם מה קרה השבוע, וגם את הסיפור שמאחוריו. אז אנחנו מקווים שזה משהו שיאפשר יותר ויותר סיקור של כאלה דברים, כי זה יקל על העיתונאים. עכשיו, זה איפה שאנחנו עומדים עכשיו, אנחנו מקווים להשיג גרסה ראשונה. ויהיה גם חיפוש. אבל אני רוצה להגיד שיש לנו המון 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 דברים לעשות בהמשך, ממש the sky is the limit. אנחנו יכולים לאסוף מידע על הספקים האלה, מי הם הספקים האלה, מי הם המנכ"לים שלהם, האם הם תרמו לחברי כנסת, לא יודע. למה לוביסטים? יכול להיות, אפשר לקשר את זה מי החברות לובי שמקדמות את העמותות האלה. דבר נוסף, אנחנו יכולים לחבר את הדבר הזה לכל העולם של העברות התקציביות, האם יכול להיות שיש מצב שהייתה העברה תקציבית ושבוע אחר כך העבירו כסף, לא יודע, אלה דברים שכאילו, שאנחנו יכולים להפיק בדמיון, ואנחנו נשמח אם יש פה אנשים שרצו לקחת חלק מהפרויקטים האלה ולרוץ איתם כדי לעשות מה שאנחנו עושים אפילו יותר טוב. וזהו, אנחנו מקווים שתעשה מהפכה בהיבט הזה, ושיהיו יותר סיפורים, שיעשו יותר אפקט, שירתיעו משרדי ממשלה מלנצל את הכסף שלנו לדברים לא ראויים. ועכשיו עומר יגיד כמה דברים תכף. כן, שאלה. איך? כן, שאלה. מה זה תמיכות? תמיכות זה מענקים, המדינה רוצה לחלק מענקים לכל מיני גופים שהיא חפצה בעיקרה, כמו למשל קאמרי, תנועת הצופים, עמותת איילים. יש כללים בגדול שמנחים למי מותר ולמי אסור, אבל זה שוק די פרוץ, ו-
וכמו שאנחנו יודעים, האשמות בפרשה האחרונה של ישראל ביתנו התפססו בעיקר על זה שהועברו תמיכות לגופים במסגרת יחסים של שוק, לפי הרחשה. אבל אני אגיד לכם, איך? זה לא מוגן בחוק? מוגן בחוק. החוק קובע שהמשרד צריך להגיד את אמות המידה שלפי הם מחלק את התמיכות, ואז המשרד בדיעבד צריך להגיד למי הוא חילק את התמיכות. הוא עושה את זה באתר שנקרא פורטל התמיכות, שמשם אנחנו לוקחים את הנתונים על התמיכות. ויש שם הרבה פרצות, זה מאוד בעייתי, וזה עוד סיבה למה צריך להגדיל את הפיקוח על התמיכות. עוד שאלה? כן, אני רק אגיד שבשביל, זה בעצם חלק מתוך אתר מפתח התקציב, אז בעצם מה שאנחנו, החבר'ה שאנחנו נשמח שיצטרפו אלינו זה אנשי פרונטן, שיעזרו לנו לפתח את החלקים באתר הזה, הטכנולוגיה זאת הטכנולוגיה כמו אתר מפתח התקציב, אנשי פייתון כדי לשתות עוד נתונים בעצם, יש לנו עוד הרבה מאגרים שאנחנו רוצים לשתות אותם, אנשי דאטה כדי שיעזרו לנו למצוא כל מיני דברים ידנית שלא נמצאים כמו שצריך בדאטה, כל מיני שינויים ידניים שצריך לעשות. כן, אנשי תוכן, אם יש כאן אנשים שיש להם ראש, אם יש כאן אנשים שיש להם ראש ושמעניין אותם דברים, אפילו לקחת תחום מסוים, יש לנו הרבה עבודה, גם עבודת נמלים וגם עבודה שהיא לא פחות נמלים, אבל אנחנו ממש נשמח לעזרה. אנשי דאטה, הכוונה לאנשים שיודעים כמו הפרופסורים שדיברו עליהם במקולת, אז אנשים שרוצים בעצם לנתח את מאגר הנתונים ולמצוא חריגות, דברים מוזרים, עבירות על החוק, כל מיני דברים שהם קצת פחות, זאת אומרת, הדברים, בעצם אחד הרעיונות זה שההתקשרויות היותר מעניינות הן יהיו ראשונות, ואנחנו רוצים לדעת מה הכי מעניין, וכאן אנחנו רוצים עבודת ניתוח על הנתונים. מי שלא יודע SQL אבל יודע כן לעשות ניתוח מידע, אז עומר מעביר הדרכת SQL ממש מרגע שמסתיים את ה... אז זהו, שלא. דיברנו על זה. מרגע שמסתיים פה האירוע, אז... אז זהו, שלא. ו... נדבר על זה, עומר. זהו, זהו בגדול. שבי רוצה להגיד משהו על תקציבי החינוך גם? יש פה עוד משהו.